מרגישה שהרקע שלם יותר כשאת להיות סגורה. יש בזה משהו. היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי. למי שלא מכירה אותי, אני לי, וזה הסלון שלי, וזאת חולצת היוניקורן שלי. את האיפור שעליי לא צילמתי, עשיתי אותו כזה זריז בבוקר. אם אתן רוצות מדריך, פשוט תכתבו לי בתגובות. אבל היום יש לי אורחת מיוחדת שהיא מאוד מהרה. אז לא צילמנו, לא ממש היה לנו זמן כזה לצלם פתיח או משהו מגניב ומצחיק כמו שתמיד יש לי. זאת אחותי הקטנה, קוראים לה דניאל, היא מהממת, היא הדוגמנית הכי טובה שלי. יש לנו היום סרטון שבו אני מאפרת אותה ואנחנו קצת מדברות ועושות שטויות וזה מצחיק וקצר. ואם אני נתחיל לראות איך איפרתי את אחותי ואת יכולות העריכה העילאיות שלי שאמורות להוציא אותי יותר טוב ממנה, אפילו שהיא מוצלחת יותר ממני בהרבה דברים, אז תמשיכו לצפות, ואם לא אז כזה... תדלגו עליי, יש לי עוד סרטונים אחרים, בלי אחיות, ג'ינג'יות בתוכם. התחלת לצלם, כן. כן. בואו נתחיל. זה לא חשוב מי אני או מה אני או איך אני קשורה. ספרי לנו על עצמך. לא. לא? אז מי את? אוקיי, אני אחותך כבר איזה... לא יודעת, כמה זמן? כמה שנים טובות. כמה שנים טובות, כן. את כמה את? איקס שנים. כן. מה את עושה? מה אני עושה עלייך עכשיו? כן. אני שמה לך קונסילר כדי שהאור שלך ייראה כאילו נולדת מושלמת. זה המטרה. לשמור אותה טובה. מה שנחמד בזה זה שאני בכלל לא יודעת מה הולך עם... כן, אין מראה. עם הדבר הזה שנקרא איפור, או גם אין מראה, כן. תסתכלי למעלה. כן, אני לא מאפרת, מקצועית או לא מקצועית. בקושי על עצמי אני עושה דברים שנראים חצי לא עקומים, ואם הם עקומים אז אני מצליחה לגרום לזה לראות כאילו פשוט התכוונתי שזה יהיה ככה. זה נכון. אז זה הכישרון שלי. למעלה אני אומרת לך. למעלה להסתכל. יופי. נשבעת לך שאני לא אכניס לך את זה לה. אני אנסה לפחות. יופי, ישים פודרה. היא המוזיקה או משהו, נכון? לא, רק את הצלילים שלנו מנסות לחשוב מה להגיד. אוקיי. זאת פודרה. למה שמים אותה על הסנטר? שמים אותה איפה ששמתי משהו קרמי, כי את בעצם רוצה שזה יישאר במקום ולא יזוז. אוקיי. עכשיו את יודעת עוד קצת על איפור. טוב, נעבור לעיניים. זה פריימר לעיניים של Wet n Wild. וואי, זה כאילו בערך הזווית הכי לא מחמיאה שלי בעולם. כן. אנחנו נזרום עם זה, שאני אדליק את האור. למה קמתי? למה אנחנו עושות את זה באור יום? אור יום זה כאילו, תעצמי עיניים. אור יום זה הדרך שבה הסרטונים שלי ראו קצת פחות... כאילו שבורים. הבנתי. כשצילמתי סרטונים בלילה, אז יצאתי או כחולה או ירוקה, כי כאילו כישורי העריכה שלי, יש כישורי עריכה, זה לא שאין, אבל הם לא מספיק טובים בשביל צילומי חושך, במצלמה לא משוכללת מספיק, עם עדשת קיט ופשוט לא, לא. עכשיו אני אקח, אז זה, שמתי את הערימה הזאת בסדר הלא נכון. מזל שאני לא את כרגע, כי אחרת כל היה מזל מצל. שאני לא את, זה כאילו מה שרוב האנשים אומרים בעולם כרגע. זו הפלטה שדניאל בחרה, זו המג'יק פלט שכבר השתמשתי בה בערוץ. אני לוקחת את הגוון הבהיר כדי לקבע את הפריימר. למה דניאל? למה מקבעים? אני לא יודעת. הרגע אמרנו את זה על הקונסטרל. נכון. כדי? כדי שזה יישאר, כי אחרת למה שם בו. 10 נקודות. תודה. מתי שמים צבעים יפים? ממש עכשיו! יש! ממש אהבתי את יארה. בואי נצביע. יארה? יארה ו... ימוג'ה. ימוג'ה. מאמן, מעולה. נשמע טוב. נעשה משהו יפה. טוב, אז אני מתחילה דווקא מננה, שזה קטמטם כזה, ואני מעמיקה איתו את השקע שאין לי ולדניאל, אז אני יוצרת שקע. המזל שלי זה שהיא בחרה פלטה של ג'וביס פלייס, כי הצלליות ממש כזה, כאילו, מתשתשות בקלות.
ו... כאילו אני לא יודעת איך לאפר אנשים שהם לא אני, כמו שתכף תראו. אז לפחות זה עושה לי עבודה קלה יחסית. רגע, את כאילו, כן, יופי. עכשיו אני רואה. תשתשיית שזה יהיה יפה. בדיוק, זה המוטו שלנו, פה בערוץ. תשתש עד שזה יהיה יפה. עד שזה יהיה הגיוני. עכשיו תסתכלי למעלה. ממש למעלה, יפה. לתקרה, לאור, לאלוהים, לקדוש ברוך הוא. יש לי כבל השערות בעין. זה בסדר, מתרגלים. יפה! ייי! מה שטוב זה שיש לי מלא מברשות, זה שאני ממשיכה ללכלך אותן, ואני לא רואה השלכות עד יום אחד שבו נגמרות לי המברשות. אז גילי, אתה מטריטה סיבו עשר. נראה. מה, העיניים שלך כל כך יפות. תודה. יש לנו את אותם עיניים. לא, זה לא באמת העיניים שלך, זה עשרה לי, שער העיניים שלך. כאילו, העיניים שלך בסדר. שמחה שהבהרנו את זה. תסתכלי למעלה. מה את עושה עם הכחור? אני סקרנית, אבל אין לי מראה, אז אני לא יכולה לגלות. זה בדיוק הנקודה, לעצום עיניים. אני פשוט רוצה לעשות צורה יפה. עם צבע כהה, כי תכף נשים את הצבעים המבריקים. ולהסתכל למעלה. וכאילו הם יחסו את רוב מה שאני עושה כרגע. תסתכלי עליי יותר. כאילו אני יודעת שיש פה מצלמה ואת רוצה כזה להציג, אבל אני לא פה. אני לא רואה מה אני עושה בצד הזה. אז דניאל, לומדת באוניברסיטה. ספרי לנו על זה קצת, דניאל. אז דניאל עושה עבודה. על מה דניאל עושה עבודה? לדעתכם. משהו מעניין כזה. ספרות איראנית של ימי הביניים. זה נשמע מעניין, סורי. תסתכלי למעלה. אני לא באה לבאס אותך, אבל זה לא נשמע כמו הדבר הכי גרוע בעולם. כן, האמת שאת צודקת. את יודעת מה יותר גרוע? החיים עצמם. ספרות המקרא. גם לזה יש לך עבודה? כן. אוקיי, רגע, תחזיקי. זה עלייך, בואי שלא ייפול. אוקיי. וואו, לעבוד עם שתי ידיים זה כל כך הרבה יותר הגיוני. לא, את לא נותנת לי להחזיק דברים, אני ממש טובה בזה. אולי תספרי את הסיפור על כשהייתי... אז לי ולדניאל אין תפיסת עומק. שזו עובדה מדעית, זה לא כזה שאנשים אומרים, אני תפיסת עומק, לא, אין לנו תפיסת עומק. וזה מוכח במלא דברים שנשברו, כאילו, מלא דברים. כשהייתי בת איזה 20, ודניאל הייתה בת 12, כאילו עלינו על זה שלשתינו יש בדיוק את אותו קטע עם התפיסת עומק. הייתי בת 12, לא הייתי קטנה אותם. אוקיי, בשלב הזה אני לוקחת את האצבע שלי עם כל השאריות ועושה כזה ככה, ואז משתמשת בו שוב לגוון אחר. אוקיי. לא, אני אשתמש באצבע אחרת. בכל אופן, דניאל הייתה בת גג 12, אבל גם לא פחות מ-10. ועלינו על זה שלשתינו כאילו יש את ה... אין תפיסת עומק בעצם. ואז הייתי כזה, וואי, זה מסביר כל כך הרבה דברים. עכשיו אני מבינה למה כאילו גם את כזה מפילה דברים ושוברת כל הזמן וזה. אז פשוט הסתכלה עליי ואמרה כזה, לא, אני פשוט לא זהירה. עכשיו תספרי על הפעם שהתנגשת בזכוכית ומתת. אוקיי, מהמם. מלא פול-אוט. שזה אומר בייסיקלי שיש לך... קול. זה אומר בייסיקלי שיש לך מלא כחול ירוק מתחת לעיניים. סבבה, לא נורא. כי אני לא טובה בלאפר אנשים אחרים. אוקיי, אז בואו נמרחי את זה על כל הפרצוף. כן. אוי, זה נראה ממש יפה. זה אכן ממש יפה. תודה. קצת הכרה במקום הזה. טוב, אם לא היינו שמות פודרה, אז כל הירוק הזה היה עכשיו על בסיס רטוב, ואז הוא היה פשוט נדבק. הוא קצת נדבק, לא שכן. אבל הוא היה עוד יותר נדבק. אוקיי. משהו. בסדר, עשינו את החלק הקשה. שיט. צריכה לצאת? עוד כמה דקות, כן. פנים זה בקטנה. קצת צומק. זהו! תכף תשימי מסקרה לעצמך, אני לא מכניסה לך שום שיט לעיניים, אני שמה סומק טמטם כזה. כן, יפה. של מי הוא? של מייקאפ גיק, שאנחנו אוהבות. כן. בואי נשים לך היילייט. לא הבאתי איתי, נכון? אז מה זה אומר היילייט? למתקשות ממש. למתקשות ממש. לא מישהי ספציפית שנמצאת בחדר, למי שרוצה לדעת שם בבית.
הייליט, המטרה שלו, אני לוקחת צללית. עשיתי את זה כבר בסרטון שהשתמשתי רק בפלטה אחת כדי לאפר את כל הפנים. גם סרטון כזה קיים. אז אני יודעת. אז אני יודעת. אז הייליט, המטרה שלו, זה לגרום לעצמות שלך לראות כאילו האלים סיטטו אותך באבן. אני אוהבת אותה. כן? נשמע כמו רעיון מגניב. ולכן, בעצם אנחנו מדגישות עכשיו את המקומות הגבוהים בפנים. ואנחנו עושות את זה על ידי הערה, כלומר, משהו שהוא רפלקטיבי, שהוא כאילו מחזיר אור. אפשר לעשות הייליט גם כאילו פשוט על ידי הבהרה עוד יותר של המקום, כמו פה. שזה כאילו בהיר יותר, אבל אין בהיר יותר ממך שהוא לא לבן. או ממני. אז אין לי מוצר כזה, אין לי פשוט קרם לבן מסתובב פה. אז בואי שנייה, רק... נשים טיפה את העיניים. נפתח פה קצת את העין הזאתי. פתוחה תהיה. עכשיו זה הקטע שאת עושה כי העיניים שלנו קרובות וקריפיות? כן. אוקיי. האמת שגם מי שהעיניים שלנו לא קרובות וקריפיות עושה את זה, פשוט אצלנו זה אקסטרה מחמיא. אוקיי. יש. אנשים לא הולכים להבין מאיפה זה בא. אני לא כל כך מוצלחת לבד. אולי יעריכו אותך יותר בלימודים עכשיו. אוקיי, אז הדבר... בואי נבחר עודם. לא, זה too much. זה too much. זה too much. כולם מסתכלו עליי, שמה מסקרה. זה דבר שתמיד חלמתי שיקרה. אוקיי. סיימת? לא, עוד לא התחלתי. פאק, זה כחול. זה ממש יפה. תשימי מסקרה, זה עוד יותר... פאק, זה יפה. אני ממש טובה בהכל. איזה מסקרה טובה? מי של מי היא? של אסנס, אולי זה 14 שקל. אוקיי. Now you know. זהו? לא. את מחליפה ידיים? כן. באמת? למה? כי זה היה נדיר? או כי? לא, כי זה ממש, כאילו, בשבילי זה הרבה יותר קשה כזה להחליף ידיים מאשר... באמת? להפוך את... אני פשוט עושה ככה ואז ככה. אוקיי. זו אופציה. סבבה. בחרתי לך ניוד, שהוא כזה קצת חם. אוקיי. את תחזיק. אני אחזיק את זה. אני מרגישה כאילו אני צריכה לצעוק כדי שישמעו אותי, כי הווליום שלנו נמוך מדי. נכון. רחוקה. לפעמים אנחנו יכולות לנהל שיחה ולהגיע לרמות שכאילו אנחנו מתחילות ללחוש ממש. אבל זה ממש נייס, כאילו אני לא אוהבת שאנשים צועקים. זה נכון. טוב, אני לא יודעת אם אני אעלה את הסרטון הזה. זה יצא יפה וזה שיר את המטרה שלו, ואם תשימי על זה פשוט מוזיקה ותריצי את זה קצת מספיק. כן. תקשיבי, פשוט, לא באמת, עזבי, תחתכי את הדיבורים, כאילו זה לא עובד. פשוט תשימי על זה מוזיקה, תעשי את זה בספיד אפ. נעשות כזה, לסגור את העיניים. רק צריך איזו שנייה טובה, את מבינה? כאילו אני כל הזמן כזה, אוקוורד ממש, ואז יש איזה רגע שאני כזה... מסתכלת נורמלי לאנשהו. אבל את הרבה יותר טובה בזה ממני. משלם. אני מכניסה את כל זה. כוחות העריכה בידיי. אוקיי. די. אז מקווה שנהנתם מהסרטון. דניאל הייתה צריכה ללכת. וכן, היא ממש מיירה לארוחת צהריים עם חברים חדשים שהיא לא מכירה כזה טוב. אין דרך טובה יותר להרשים אנשים חדשים מאיפור ירוק מאושן עקום שאחותך עשתה לך. סתם, היא ממש אהבה את זה, אני חושבת שזה הצעה די מגניב בהתחשב בזה שאני לא יודעת לאפר אנשים אחרים, אני מצטערת, אני צרודה. אז זה היה כזה סרטון קליל, לא יודעת, תכתבו בתגובות מה חשבתם, אם יש לכם אחים ואחיות ואם הייתם מסכימים לאפר אותם ללא תשלום. אם מעניין אתכם לראות עוד סרטונים, תרשמו לערוץ, תלחצו על הפעמון כדי שתראו מתי אני מעלה דברים חדשים. תלחצו על הפעמון. משהו שמסיח את דעתי בוויפיינדר. בכל אופן, אני לא יודעת איך אני עורכת סרטונים, אני לא יודעת איך זה קורה, אבל בפועל זה קורה, זה פשוט משהו שהוא קיים. יש כל כך הרבה פוטאג' שאני לא מכניסה פנימה, אני חושבת שהיכולת שלי פשוט לזרוק לפח
דברים שלא, שכאילו, שיצאתי בהם עקומה, זו היכולת האמיתית של העריכה שלי. אז אני הולכת עכשיו לצלם סרטון דקלאטר. אם אני אתחיל לראות את זה, פשוט תרשמו לערוץ, תלחצו על הפעמון שתדעו מתי אני מעלה דברים חדשים, ונתראה בסרטון הבא.